שלום למאזינות ולמאזינים, וברוכים הבאים לפודקאסט של תוכנית רוגובין של אוניברסיטת תל אביב. שמי שחק. ועוז. ואנחנו נמצאים כאן באולפן הפודקאסט של בת אריאלה, ביחד עם יובל עידו טל. מה שלומך? מעולה, תודה. שלום יובל, היינו רוצים להתחיל איתך בקורות קצרה. עכשיו, נעשינו עליך קצת חיפוש, ואתה כותב בקמפוס פרושים, שאתה משחק סנוקר ושאתה חותר וגם שאתה מנגן. ואם אנחנו מתעסקים פה בפודקאסט של בודהיזם, זה הנושא שנדבר עליו היום, האם יש לך איכויות בודהיסטיות, איזה קישורים לתרגול שלך, מהתחביבים שלך? תסביר את השאלה, מה הכוונה, הכישורים? סתם לדוגמה, נגיד אתה מנגן. כן. עכשיו, אני יודע שחלק מהתרגול שנוג גם במזרח, גם במערב, קשור הרבה פעמים בכלי הקשה, בנגינה. האם יש לך... האם נגיד בתרגול אתה משתמש בנגינה הזאת? נגיד, האם כשנכנסנו ניגנת לפסנתר? כן. אז לדוגמה, האם היית יכול להחשיב את זה כתרגול במובן מסוים? בטח. זה הולך לשני הכיוונים. זה... אולי נתחיל מבדיחה. מספרים על שני תלמידי זן שיושבים ומאשנים ביחד. בסתר, במחששה של המנזר. ו... אחד מהם אומר, די, אתה יודע מה, נמאס לי, אני לא באתי למנזר כדי להסתתר ולהשן בסתר, אני באתי למנזר כדי לחיות את החיים במלואם ולהיות אמיתי, ו... ואו, מה זה שאנחנו מסתתרים ככה? אני הולך לקבל אישור מהמורה להשן. הוא אומר לו, החבר שלו משוגע, הוא בחיים לא ייתן לך. הוא אומר לו, אין מה לעשות, אני הולך. הולך למורה, יוצא מהחדר של המורה, מדליק סיגריה, מבסוט מהשן. החבר מסתכל המום. אמר לו, איך יכול להיות? אומר לו, מה? ביקשתי ממנו, אמר, כן. אומר, אני גם רוצה. אמר, לך. נכנס החבר, יוצא החוצה בשעגות וצרחות, המורה רודף אחריו, זורק עליו דברים, מרביץ לו עם מקל. החבר בורח, מצליח לצאת מזה בשן ועין, והוא בא לחבר שלו, אמר לו, מה עשית לי? אמר לו, מה עשיתי לך? אמר, למה שלחת אותי אליו? אמר, לא שלחתי אותך אליו, אתה רצית? לשאול אותו, כי הוא נתן לי. אז הוא אומר, נו, אז הלכתי, והוא שאלתי, והוא הרביץ לי. הוא אומר, מה שאלת? אז שאלתי אותו אם אני יכול לעשן בזמן שאני עושה מדיטציה. הוא אומר, לא אידיוט, אני שאלתי אותו אם אני יכול לעשות מדיטציה בזמן שאני מעשן. אז הבדיחה הזאת, כבדיחה, אני חושב פחות מוצלחת, אבל to make the point, אני חושב היא טובה. יש שני כיוונים שאתה יכול לקחת את השאלה שלך. אחד זה, האם התרגול עוזר בנגינה? ואז נשאלת השאלה לאיזה מהתרגולים אתה מתייחס, אבל אם נחשוב על נגינה, אז נגינה זה תשומת לב. אתה מתאמן בתשומת לב כשאתה עושה את זה, זה ודאי קשור. נגינה זה נוכחות. אז להתאמן בנוכחות זה בוודאי קשור. נגינה זה להתחבר עם התווים שאתה מנגן, זה להתחבר עם הפסנתר, זה אומר לבוא אמיתי, זה אומר לבוא עם לב פתוח, אז בוודאי שזה מתחבר. אז הפסנתר נותן לי הזדמנות לתרגל את הדברים שאני מתאמן בהם כאיכויות נפש, כאיכויות לב, כדברים שאני רוצה לטפח בקיומי. אבל זה גם מעגלי, זאת אומרת, דברים שאני מטפח בקיומי ישנו את איך שאני מנגן אחר כך. אז נגיד בשפות אסיאתיות אין מילה למדיטציה, לא אומרים מדיטציית תשומת לב, מדיטציית חמלה, מדיטציית זה וזה, אלא יגידו, אני מתאמן בתשומת לב עכשיו, יש אימון בתשומת הלב, נגיד בסנסקריט יקראו לזה סאטי, יש אימון בחמלה, אני לא מתאמן במדיטציית חמלה, אני מתאמן בחמלה. אז העוגד הזה, מדיטציה, זה משהו שאנחנו משתמשים בו במערב, שם לא יהיה התיווך הזה. אז כשאתה חושב על זה כעל איכויות קיומיות שאתה הופך מיומן בהן, אז השאלה מקבלת את התשובה באופן מובנה, נכון? זה עונה קצת? כן, זה עונה לגמרי. אז בעצם נמשיך את זה, אתה אומר ש... נגיד, בתכלס, אני חי את החיים שלי, אדם חי את החיים שלו. אם הוא עושה את זה בתשומת לב, נגיד הוא נוכח, הוא מתרכז בחיים שלו. היית אומר שיכול להיות שהיומיום שלו זה התרגול שלו במובן מסוים? כן, אבל האימון, בגדול כן. אבל האימון בתשומת לב, אני חושב, הוא לא רק בתשומת לב.
הוא סוג מאוד מסוים של תשומת לב, הוא קודם כל תשומת לב שמבקשת להיטיב. זה תשומת לב בלב פתוח ואוהב. אם אתה בא לעשות נזק, אבל אתה עושה את הנזק באופן מוקפד ובתשומת לב אין קץ, זה לא יהיה אימון בודיסטי. זה יהיה ללמוד להזיק. אז אימון הבודיסטי מיועד כולו להיטיב. אם זה לא מיטיב, זה לא קשור. אתה מבקש לחיות את חייך בצורה שהם יהיו מיטיבים לך, לאחרים, לעולם? אני באופן אישי, כן. אני יודע שככל שאני יותר מיטיב עם אחרים מניסיון אישי, סביר לי איך שהם יטיבו איתי, ויחסי הגומלין אפילו לשני הצדדים. לשני הצדדים ולמה שקורה ביניכם. אוקיי, מה זאת אומרת? אם אני מתייחס, נגיד, אנחנו יושבים כאן שלושתנו ומשוחחים. אנחנו יכולים לחשוב על השיחה הזאת בצורת פינג פונג, שבו אנחנו מעבירים איזשהו כדור מאחד לשני. כן? ואנחנו יכולים לחשוב על השיחה הזאת כאיזה מרקם, שבו אנחנו טובים ביחד חוטים, שהופכים להיות אריג ביחד. הדברים שאנחנו מניחים כאן הופכים להיות אריג. אם אתה חושב על השיחה הזאת כעל אריג שאנחנו רוקמים ביחד, זה מאוד שונה מאשר לחשוב עליה כעל פינג פונג. בפינג פונג יכולה לעלות השאלה, מי ניצח? כן? מי הנחית את המכה הניצחת והביס את יריבו? כן? והרבה פעמים אתה שומע שיחות מבעשות שנשמעות ככה, נשמעות כמו איזה פינג פונג שמישהו צריך לנצח בו. ונקרא לזה התנצחויות, בגלל כן. זה. כן? כי מישהו צריך לנצח. צריך כזה הכרעה מסוימת. כן. הכרעה מסוימת ושמישהו יכריע אותה. כן? לעומת אם אתה רוקם אריג ביחד בתוך השיחה הזאת, והיחס שלך אל השיחה של כל אחד מאיתנו, אנחנו מנסים ליצור שיחה טובה, ואנחנו פועלים למען השיחה, זאת תהיה גישה לגמרי אחרת. אחת לינארית, שבה אני הכי חשוב, או אתה הכי חשוב, או אתה הכי חשוב, או הנושא שאליו אנחנו רוצים להגיע, הוא הכי חשוב בסוף בעוד חצי שעה. לעומת שיחה שבה כל רגע אנחנו רואים אותו כרגע שאנחנו רוקמים ביחד משהו, ואז כל רגע יקבל תשומת לב, וזה יהיה חייב להיות בלב פתוח ואוהב. אתה לא יכול להיות מיטיב אחרת. Make sense? כן. כן. אז אם אני לא מקבל כל רגע, כלומר זה פוגם בו שאני לא מיטיב עמו? למה הכוונה בלא מקבל? כלומר, שאם אני רואה חשיבות לרגע מסוים על פני רגע, על רקע, רגע אחר, אז אני בעצם, ביחס שלי אליו, הוא בעצם יורד. כן ולא. כן, במובן הזה שכעיקרון, אתה צודק של להתייחס בהשתוות נפש, ביחס שווה לכל רגע בשיחה הזאת, תהיה הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות. האם אנחנו באמת כבני אדם יכולים לעשות את זה? בעיניי התשובה היא לא. אנחנו יכולים לנסות לעשות את זה, וזה המון בעיניי. רק לנסות להתייחס לכל רגע בעין שווה, בלב שווה, בפה שווה, ביחס שווה, זה כבר המון. וזה כבר ישדרג את השיחה, לעומת שיחה שבה אני יודע שיש רגע שהוא חשוב, ויש רגע שהוא לא חשוב. דווקא זה מלא אצלי שאלה מעניינת. אתה קצת רק, אני עם הפרעות קשב וריכוז, לא ברמה חמורה, אבל כן, זה בלתי אפשרי בשביל לשבת ולהתרכז במשהו יותר מכמה דקות בודדות. עכשיו, אני עושה גם מדיטציה בעצמי, יושב 10 דקות ביום עם המחשבות, נותן הדברים לזרום, אבל זה, עם הזמן זה נהיה הרבה יותר ויותר קשה. אם היית אומר שנגיד אדם שיש לו בעיות ריכוז, אדם ש... סתם אדם שהיפראקטיבי או קשה לו להתמקד במשהו אחד, לא בכך מובחן. הוא יכול להגיע לחוויה הזאת של להיות ברגע של הנוכחות הזאת? בדרך, בעבור אנשים עם הפרעות קשב וריכוז נולדה המדיטציה. רק שבשונה מהאופן שבו אנחנו נותנים את ההבחנות כאן, הבודה ראה את כולנו כמופרעי קשב וריכוז. אני חותם על זה גם, אני גם מתייחס לכולנו ככה. אני לא מכיר אדם שלא יכול לשפר את הקשב שלו, את הריכוז שלו. אני חושב שהאופן שבו קוראים כאן קשב וריכוז, יש מה לשפר בו. קשב זה האיכות הפתוחה, הסופחת, הסופגת, כשאתה פשוט כאן בנוכחות, ואתה נותן לדברים לבוא אליך.
ריכוז זה כשאתה בוחר פרט ואתה מתמקד בו ואתה מביא את כל הווייתך אליו. כן? כמו קונוס כזה. אתה מתמקד בו כמו קונוס. קשב זה קונוס הפוך, זה קונוס שנפתח ממך הלאה. כן? והסוד לקושי שאתה, לא, למענה, מתן מענה נכון וטוב לקושי שאתה מתאר, הוא ביצירה של איזון נכון בין שתי האיכויות האלה. אם אתה רוצה, מקבילות לזה, זה היחס של אונה ימנית, אונה שמאלית, כמטאפורה, לא, כבר לא מדברים בשפה של אונה ימנית ואונה שמאלית, זה מדעית מבינים שזה כבר הרבה יותר מורכב משתי אונות שכל אחד יש לה תפקידים, אבל כשאנחנו מתייחסים לאיכויות האלה כדימוי, אז האונה הימנית היא אונה שיותר סופגת, יותר סופחת, יותר מקבלת אליה מידע, יותר פסיבית, יותר רגשית. האונה השמאלית יותר גבולות, יותר חדה, יותר חותכת. עכשיו, אף אחת מהאונות לא יותר טובה מהשנייה, אנחנו צריכים את שתיהן. תפקוד טוב של אדם, יש בו תפקוד של שתי האונות טוב ביחד, כמו שדיברנו קודם על המרקם, הן רוקמות אריג טוב ביחד. ולכן טיפוח הקשב והריכוז, אני חושב במקומותינו, יותר עסוקים בטיפוח ריכוז במענה לקושי שאתה מתאר, ואילו הייתי עובד איתך, אני הייתי נגיד מתחיל מלהרחיב את הקשב, לתת לך לנוח מלנסות להתרכז כל כך הרבה. אתה יכול לשים לב שזה עוזר לך כשאתה נח מלנסות חזק כל כך להתרכז? זה דווקא שאלה טיפה, קשה לי מאוד לענות על דבר כזה. נגיד באופן אישי, החוויה שלי כשאני יודע שאני עכשיו לא מרוכז, זה פשוט, זה ממש ראש ריק, לא לחשוב על כלום. פשוט אתה נמצא, אתה יודע שאתה נשם, אתה קיים, אולי אתה גם עושה אפילו פעולה, שאתה לא בכך שם לב, אבל אתה עושה משהו, ואתה גם לא בכך זוכר את זה אחר כך, זה דבר מאוד מגניב כזה. הרג'יסטרי עובד פחות, כן. אז זה באמת קשה לענות על השאלה כזאת. נכון. עכשיו, אנחנו היינו רוצים אולי לחבר את כל הנושאים האלה גם לרעיון של שירה. כן. עכשיו, אנחנו הגענו מהאקדמיה. עוז ואני, אנחנו לקחנו קורסים, אנחנו למדנו גם שירים, קראנו כתבים, ותמיד אנחנו רואים שהשירים מהשירה הסינית והבודיזם הזן, הם מאוד מוזרים, כשאנחנו מסתכלים נגיד על שיעורי ספרות. חוץ מהעובדה שבדרך כלל באקדמיה מסבירים אותם בצורה מאוד דומה לשיעורי ספרות. אבל נגיד סתם, שירי ההייקו. אני לא חושב שאי פעם פגשתי נגיד שיר מערבי, למרות שהוא מתעסק בטבע שכתוב באותה צורה, אולי שאפשר להבין אותו באותה צורה. כן. והיינו רוצים אולי לראות איך יכול אדם הערבי כן להתגבר על הקושי הזה, כן יכול להתגבר על המשוכה הזאת, ואולי בכל זאת להבין. גם אם הוא לא הולך עכשיו לקרוא בו אופן רציף, הוא לא פשוט להבין... לעשות היגיון מהשירים. אז עוז, תרצה אולי להכניס אותנו יותר לנושא? כן, הוא נכנס לדוגמה השיר הייקו. אז באופן כללי, התבנית של שיר הייקו, לפחות מבחינה שירה סינית, אז יש לו מקצה מסוים הגיה עם כמות עברות בכל שורה, שזה דורש יכולות מסוימות בשביל לכתוב שיר כזה בצורה כזאת. עכשיו, נגיד, לדוגמה אני, שאני קורא שהם מתבונן על שיר הייקו, אני לא באמת מצליח להבין את כל המחשבה הזאת מאחורי זה. אז האם זה מוריד את הערך של השיר מבחינת המשורר? זה שאתה לא מבין אותו? לא. את המחשבה, כביכול, מה הכוח שהוא הכניס בו? לא בהכרח. קודם כל, אני... מבקש להטיל ספק בזה שאנשים שהם כאילו מבינים, בהכרח מבינים טוב יותר את השיר ומה שהתכוון הכותב להעביר. בן אדם יכול להיות סופר מבין וסופר מיומן ולקרוא המון על שירת הייקו, ולקרוא הרבה שירת הייקו בעצמו, ולכתוב שירת הייקו, ולהבין איך עובדים המבנים, ואיך עובדים המשקלים והכל, ועדיין לא להבין לליבו של המשורר. לפעמים רק המשורר יבין לליבו של המשורר. אני חושב ששירת הייקו בשונה משירה, מסוגי שירה עמוסים יותר, גם במזרח וגם במערב, היא שירה מאוד פתוחה,
פתוחה במובן הזה שיש בה המון מרווחים. ביפנית קוראים לזה מה. מה זה חללים ריקים שבין לבין, מרווחים שבין לבין. מה זה, הסימנית של מה מורכבת משתי סימניות, סימנית של שער וסימנית של שמש, כשהשמש נמצאת בתוך השער. שתחשוב לרגע על מתי רואים את השמש מבעד לשער, זה כזה בשעות של הזריחה והשקיעה, בשעות שהן עוד לא יום וכבר לא לילה, כבר לא יום אבל עוד לא לילה, שעות שבין לבין. והזמנים האלה, העמומים, הם זמנים מאוד מאפשרים. המרחבים האלה העמומים, המקום שבו כתוב לך בתוך שיר משהו שלא מובן לך עד הסוף, הוא יכול להיות הזמנה להשתתף בשיר. זה יכול להיות הזמנה להשלים את השיר בעצמך. זה יכול להיות איזשהו אקט של ענווה שמאפשר לך המשורר להיות ביחד איתו בתוך משהו שהוא כבר לא רק שלו. הוא עכשיו של שניכם, והוא יכול להיות עבורך משהו אחד ועבורו משהו אחר. נגיד, אני לא יודע אם אתה מכיר את השיר הזה, בוא נעשה רגע ניסוי. Okay. יש שיר נורא נורא מפורסם, שנשען על דימוי, אז אני אגיד, אתה יודע מה, אני אפילו לא אגיד את הדימוי. בוא נתחיל רגע בלי להסביר את הדימוי, אולי אתה מכיר, אולי אתה לא מכיר. יש שיר שהולך ככה, עולם של טל, אכן כל זה עולם של טל, אבל... לא יודע. וואי, זה... זה מזכיר לספרים שקראתי שהם מסתיימים, יש להם התחלה מאוד עמומה כזאת, בסוף הם מסתיימים בהתחלה עצמה ובאופן פתוח. כאילו שלנסות להשלים מעצמך. עכשיו, זה מאוד, מבחינתי זה מאוד אקזוטי, זה מאוד ממש נחמד לראות את הדברים האלו, כיוון שאני בעצם, כשאמרתם כל העמימות, נגיד השמש בשער, זמני הביניים, זה העלה לי מושג, אתה יודע, אסתטי, מהבודיזם הזה, יוגן. כן, המסתורין הזה. כן. כן, עכשיו במערב, משהו שהוא לא ברור, שהוא עמום, גם נגיד, במיוחד במקצועות, זה משהו שהוא לא רצוי, רוצים שיהיה כמה שיותר בהירות, כמה שיותר שקיפות. והרבה פעמים מסתכלים על השקיפות הזאת כחופש, שאני יכול לבחור מבין האפשרויות שאני יודע שיש לי. האם היית אומר שאולי לפעמים כדאי יותר להצמד טיפה לעמימות, לחוסר הידע? למיטב הבנתי, מדינת ישראל בחרה בעמימות ביחס לנגיד תוכנית הגרעין שיש או אין לה. כן, לא מעט נושאים. אני באמת, אני נותן זה כדוגמה אמיתית לגמרי, כן? יש גם בחשיבה הכי פרקטית, בטח ובטח בפואטיקה, אבל אפילו בחשיבה הכי פרקטית, מדינת ישראל ידועה כמי שנוקטת במדיניות העמימות סביב ענייני האטום. או שיש לנו או שאין לנו, תחשבו מה שאתם רוצים. היית אומר אולי שהעמימות, נגיד ב... נקרא זה כך, בכל רמה של החיים, יכולה כן לתת לנו חופשיות מאשר ללכוד אותנו? בטח. קודם כל, תרצה או לא תרצה, תהיה עמימות בחיים. העמימות מלווה כל פסע בחיים שלנו. אין רגע בחיים שאין בו גם עמימות. אין רגעים שבהם הכל בהיר. מתישהו הכל בהיר לך, תמיד יש גם עמימות, וגם דברים שיותר בהירים לך, וגם דברים שפחות בהירים לך, וגם דברים שהם מסתורין גדול אחד, שאין לך שום גישה אליהם, ואתה לא יכול לעולם לדעת אותם. אני חושב שאולי רוב הקיום, רוב היקום לא מובן לנו, לא ידוע לנו, ואנחנו מנסים לגשש את דרכנו. אבל אם אני אשאל רגע, נגיד נתתי כדוגמה את השיר, מה זה בכלל עבורך השיר? אתה יכול להבין ממנו משהו? הוא לא אומר לך מה הוא. עולם של טל, לכן כל זה עולם של טל. אבל הבנת את נושא השיר, אתה מבין על מה הוא מדבר, אתה... אז נגיד היה לך איזה משהו, אני באופן אישי מאוד קשה להבין את השיר. מאוד קשה, נכון? עכשיו, אני גם, אני לא קורא שירים באופן, באופן כן. קבוע, אני גם לא כל כך קורא הרבה. אז אני הרבה, אני יותר מסתכל על, על ההשפעות. כן. עכשיו, נגיד, דבל שאוז, אתה כן יותר קורא שירים, אתה יותר מתייחס לדברים האלה בדרך כלל. מה האם... זה עבורך, נגיד? כן. יש המון פעמים, נגיד, שהשיר מדבר על מצב שהכותב נמצא בו. כן. הם גם מצב רגשי נפשי או גם... ככה זה הרגיש לך, השיר הזה, שזה מצב רגשי שהוא נמצא בו? יש משהו אולי בטל, טיפה משהו כזה טבעי, אולי גם נקי, שהרגע ירד, אבל גם הוא יכול להיות במצב של... מצב טבעי של גשם, נגיד, שיורד, הוצא לפני הבוקר. מה מבחין, נגיד, טל מגשם? במה הטל, נגיד, שונה מגשם? שאולי הוא רך יותר, שהוא לא מגיע ויורד.
כאילו... הוא גם רגעי מאוד. בשירה יפנית, טל משמש דימוי לדברים שהם בני חלוף, שיש להם יופי מהסוג שתיארת, אבל זה יופי רגעי מאוד. הטל מופיע על העלים בבוקר, כמה שניות אחר כך הוא כבר לא שם, כמה דקות אחר כך, במקרה הטוב הוא כבר לא שם. ישראל, כמה שניות אחר כך, יפן, תלוי בעונה, כן. בחום של היום, נגיד. זה מזכיר גם את העץ הדובדבן. כן, כן, כן. שהיופי שלו דווקא בזה שהוא אולי כמה ימים בודדים באמת פורח. אז אם עכשיו אנחנו יודעים שהדימוי כאן הוא דימוי של חלופיות, של משהו שהוא לפרק זמן מאוד קצר נמצא כאן. עולם של טל, הוא אומר עולם של טל, כן? אכן כל זה עולם של טל. הכל חולף ממש מהר. נכון, אבל... זה אולי מראה, לפחות לדעתי, כן יכול להראות את ה... בכל זאת האחיזה במשהו. כי אם הכל חולף גם ככה, ואתה מודה בזה, למה אבל? אבל נתחיל בזה שאבל אפילו לא מסתיים במשהו, אבל זה יכול להיות אולי אבל הכל. תרצה שאני אספר לך על מה השיר הזה? אוקיי. כתב אותו איש בשם איסה, כשהבת שלו מתה. אוקיי? קלטת ממש בול, ביחד הרכבתם את השיר הזה להבנה מאוד מאוד יפה. הצלחתם, בלי לדעת מה זה המטאפורה, ישבנו, מיששנו את השיר ביחד, גיליתם, ברגע שגיליתם שטל זה משהו שמעיד על היותם של הדברים בני חלוף, השיר כבר סיפר משהו שהצלחת להבין שהוא הצמדות, אף שהכל חולף, אתה שומע שמישהו מנסה להיצמד למשהו למרות זאת, ואז כשאתה מגלה שמישהו כתב את זה, כשביתו מתה, make sense, נכון? כן, אז עכשיו הכל... Okay, אתה מבין למה הוא נצמד, אתה מבין למה הוא כתב את זה. אבל בלי זה לא, כנראה שלא היינו קולים על זה. מצד השני... בלי הרקע, כן. זה היה במענה לשאלה האם, איך מתפקדות מיומנויות בתוך השדה הזה, כי בממשק בין אימון רוח להבנת שירה, להיות מיומן תרבותית, בהבנת הרקע, לכתיבה של השירה וכן הלאה, אז בוודאי שהמיומנות נותנת לך משהו, ובוודאי שהיכרות עם סגנון מסוים של עמימות מאפשרת לך להוציא משהו מהעמימות הזאת, להרוויח משהו מהעמימות הזאת, לגעת במשהו בעקבות העמימות הזאת, אולי זה ביטוי טוב יותר, ולכן שווה להתעמק גם בדברים שאנחנו לא מכירים. אבל מה הרעיון שכותבים בסגנון הזה? כלומר, זה נכון עמום ולא ברור, אבל אולי זה דווקא הדרך שבו המשורר רוצה לכתוב וזה עושה לו טוב, אבל ביחס לקורא. שוב, אז אם אנחנו מזכירים לעצמנו שהשיר נכתב ביפן, ושהוא נכתב עבור יפנים, ויפני יודע שהדימוי של עגל טל הוא דימוי לזמניות. זה מעלה לנו את הקונטקסט התרבותי, את כל הארון של זה. זה ביפן ולא בגרמניה, לדוגמה. בדיוק. זאת אומרת, כשאתה כותב אותו בעבור ציבור שמבין את הדימויים שאתה משתמש בהם, אז ההפעלה היא הפעלה לגמרי אחרת. השיר מפעיל אותך מאוד מאוד אחרת. הוא עמום, אבל במידה כזאת שמזמינה אותך פנימה לתוך השיר, אז אתה מבין שיש כאן שיר שמדבר על המתח הקיומי בין זה שהדברים הם בני חלוף, לבין זה שיש דברים שאנחנו מתקשים למרות זאת להרפות מהם. כן? ואז כשאתה מקבל את הרקע לזה שזאת צורת ההתבטאות שבחר אדם במות ביתו, אתה יכול להבין איך דבר כזה, נגיד, יכול לתת למשורר לא להיות לבד בזה. אם אני חושב לרגע, נכנס לראשו של איסה, או לליבו של איסה, במות ביתו, ועכשיו, האם אני הייתי כותב שיר בזמן מצוקה? מה אני מנסה לעשות כשאני כותב שיר בזמן מצוקה? אז אחד, זה להביע את מצוקתי. שתיים, לפעמים, לא תמיד, אבל לפעמים יש איזושהי תקווה כשאתה כותב שיר שמישהו יקרא אותו ויבין ללבך, שזה ייצור איזשהו חיבור, שמישהו יקרא את זה וירגיש שמישהו הבין לליבו, שתיווצר איזושהי אינטימיות, לא משנה מה הכיוון שלה, בין מחבר השיר לבין קורא השיר, בין אם האינטימיות היא כזאת שעזרה לכותב בזמן שהוא כתב, ובין עם אינטימיות שעזרה לקורא בזמן שקרה. עונה קצת? כן. אבל דיברת עכשיו על כזה, על הפער בין המזרח למערב, וגם המטאפורות והקונטקסט הוא לא אותו דבר, אז זה מקשה על
הבנה של השיר. אנחנו, נגיד עכשיו, אני אבין עם את חבר שלי, יש לי חבר מאוד טוב, קוראים לו גם יובל, חבר מילדות. עכשיו, הוא אדם, הוא אדם מאוד ריאלי, הוא אדם גם מאוד מערבי, הוא לא מתעניין כל כך בתרבויות של המזרח, הוא לא מתעניין בהרבה דברים משם, למרות שהם גם בתרבות שלנו, אוקיי. אם אני אביא לו, נגיד, את השיר הזה, סביר להניח שהוא יוכל לשבת שעות ואולי, ולפחות לפי הנחה שלי, הוא לא ימצא משהו. כן. אדם כזה, שמקובע בנגיד בתרבות אחרת, כן. איך הוא יכול לגשת נגיד, לאינפורמציה הזאת שיש מול הפנים שלו עכשיו, משהו כאילו זר לגמרי? אני חושב שכדאי לנו להשקיע בללמוד תרבויות אחרות. אוקיי. זה מרגיש לי כמו ממש צו מוסרי. ללמוד עוד ועוד ועוד תרבויות ואת הדרכים של עוד ועוד ועוד תרבויות. לכל תרבות יש המון בליינד ספוטים. כשאני עובר מתרבות לתרבות, המגע עם השפה השונה של מקום, עם היחס השונה של מקומות שונים לדברים שונים, הקונטרסט הזה, הניגודיות הזאת שיש, מלמדת אותי תמיד דברים חדשים. אין לי מגע עם תרבות חדשה, בלי שזה מאיר לי משהו על התרבות שלי שלא שמתי לב אליו קודם, או שלא ראיתי אותו ככה קודם. היינו עכשיו ביפן, ביוני-יולי, ויש שם משהו מאוד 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 מכבד ביחס בין אנשים. אנשים מאוד מאוד מכבדים אחד לשני. הרבה פעמים שם נזכרתי באיך דברים היו כשהייתי ילד, כאן בארץ. איפה גדלת בארץ? כפר סבא. אז באזור המרכז. כן. גם אנחנו במרכז גם, אני מרמת השרון, אז מתל אביב. אז תוכל לספר לנו טיפה על החוויות האלו? על חוויות של כבוד ביפן או של ילדות בכפר סבא? או... אולי על החוויות בכפר סבא שדומות לחוויות שהזכרת ביפן. כן, זה מאוד לא דרמטי. אני מדבר על כבוד בסיסי בין בני אדם, שאני מרגיש שהולך לאיבוד כאן ממש משנה לשנה. המצב, אני מרגיש, מחמיר. ישבנו עכשיו עם חבר, דרור, בבית קפה ביפו. והגיעה מין מסעית למעבר חצייה, מין טנדר ענק כזה, משהו בין מסעית לטנדר, וזוג בערך, אני יודע, אולי בני 55, חצו את הכביש. וניכר היה שלאישה קשה לחצות את הכביש, היא הלכה לאט מאוד. והנהג צפצף, וזה לא האיץ את ההליכה שלה, אז הוא צפצף עוד פעם, והוא עשה מין, הוא שחרר את הרגל מהברקס ולחץ בחזרה על הברקס להבהיל אותה. והייתה מין חריקת בלמים, כאילו הוא הולך לדרוס אותה. ממש עשה אקט של מאיים, ממש כאילו מאיים לדרוס אותה. ממש איך אתה, לבוא לבן אדם לומר לו איך אתה מעז להיות פה. מה? זה כאילו לבוא לבן אדם לומר לו איך אתה מעז להיות פה. זה או איך אתה מעז להיות זקן איתי. ממש לשייך את המרחב איך, אליך. כן. ממש לנחס את זה. כן. והסתכלנו על זה, רגע אחר כך נגמרה הסיטואציה, הוא נסע משם, היה ניכר בזלזול, הוא זרק שם אמירה, אני לא זוכר את המילה, שהוא זרק לאישה ולבעלה, אבל בזלזול מוחלט, בי מאוד מאוד נגע זה שקשה להם לחצות את הכביש. מישהו התקשה לחצות כביש. אני מזדקן בעצמי, אני בעוד שנה אהיה בן 50, אבל הגוף שלי זקן כמו בן 70, הברכיים שלי חורקות כבר וקשה לי להזיז אותם, והגב שלי כל הזמן כואב, והגוף שלי עם הרבה מאוד כאבים, ואני ממש יכולתי להזדהות איתה, עם האישה שקשה לה לחצות את הכביש. לחצות כביש זה... לא משימה קלה. לא משימה קלה, באמת, זה היה לי קל פעם. פעם הייתי ילד, היה לי קל. היום לחצות כביש זה קשה. והיה ניכר שהוא לא רואה את הקושי, הוא רואה שמפריעים לו עכשיו. מצד השני אפשר להסתכל על זה מנקודת המבט שלו. הוא כן. בטח, בדרך כלל אנשים כאלה הם אנשים יותר לחוצים, יותר קשי יום. כן. עכשיו, אדם כזה הוא יודע שנגיד לבוס שלו אין חמלה עליו. אם הוא מפקשש, אולי מחר אין לו עבודה. נכון. אז
האם לדעתך יש פה, זה יכול אולי להצדיק טיפה את ה... אני לא אתן חמלה לאחרים, כי אני יודע שאני לא אקבל חמלה. אבל הוא שם את עצמו במרכז, כביכול. כן, כאילו שם את עצמו במרכז, כן. כן, זה לא... על חשבון מישהו אחר. הוא מודע לזה כנראה, אבל הוא בוחר לא להתייחס לזה, אבל זה לא אומר שזה עדיין נכון לעשות את זה. נכון. השאלה היא, אם אתה מתכוון בלהצדיק, בהאם אנחנו ניתן לעצמנו רישיון לנהוג ככה, אז התשובה היא לא. אני מקווה. אם אנחנו מדברים על להצדיק במובן הזה של האם אנחנו יכולים להבין גם לליבו של מי שנוהג ככה, בוודאי שכן. אני מאמין שאין בן אדם שלא קורה לו מעת לעת שקוצר הרוח שלו פוגע באחרים. יפני עבורי השראה קיוטו ספציפית, היינו בקיוטו. ומה מיוחד בקיוטו במובן הזה? קיוטו היא מקום נורא מסורתי. ביפן, היא מאוד מאוד מסורתית, עם כבוד ענק למסורת, עם איזשהו דימוי עצמי, זו הייתה עיר הבירה של יפן במשך 1,000 שנה, זה מקום שאנשים שם מאוד, העיר מאוד יקרה להם, המסורת מאוד יקרה להם, שימור הכבוד, אולד סקול, מאוד מאוד יקר להם. וזה מאוד מרגש לראות את הדרכים שבהן הם מנסים לממש את זה. היא מאוד לא מודרנית בהרגשה, היא מאוד מתענגת על להיות like the good old days כזה. ובמובן הזה עבורי היא מאוד מרגשת בדיוק מהמקום הזה, כי גם אני מצד אחד מתגעגע לגוד אול דייז, מצד שני יודע שהאשליה שהגוד אול דייז were really that good, היא גם אשליה, וזה גם חולף ובהכרח משתנה, אבל להביא את האיכויות האלה לתוך העולם המאוד קצר רוח שאנחנו נמצאים בו, העולם שבו טווח הקשב שלנו הולך ומתקצר, שבו אומרים לך רגע לפני שאנחנו נכנסים לפודקאסט, אנחנו נערוך את זה לחצי שעה כדי שאנשים יוכלו להקשיב לפודקאסט. אני נורא שמח על זה שנולד לונג פורם. לונג פורם זה דבר נדע. מכירים את המושג לונג פורם? לונג פורם. תסביר בכמה מילים? כן, בטח. יש פודקאסטים. אני מאוד אוהב להקשיב לפודקאסטים. אני מאוד אוהב את לקס פרידמן, לדוגמה. אתם מכירים את לקס פרידמן? לא. מדען של אינטליגנציה מלאכותית ואומן ג'ו-ג'יצו. רגע, גם מדען של אינטליגנציה מלאכותית, גם אומן ג'ו-ג'יצו. כן. עכשיו... נפלא. והוא מזמין אליו גם מדענים וגם אנשי רוח וסופרים. דווקא, זה ממש מעניין, כי אני קראתי בספרים של יעקב רז, וגם בהרצאות שהוא נותן באוניברסיטה, הוא דואג מאוד להזכיר את זה שמדענים מאוד גדולים, איינשטיין ו... אז אני אומר, וכל אלו, היה להם גם כתבים ממש רוחניים, ממש בודהיסטיים. כן, חיבור איינשטיין, בטח. כן. מבחינתי, כמעט כל הכתבים של איינשטיין זה הכתבים רוחניים. זה מעניין לראות את זה, כי מציגים את הדברים האלו בתור משהו מנוגד. איך יכול להיות שאני עכשיו, סתם דוגמא, אני מהנדס מכונות על בסיס יומיומי, מסתק משהו מאוד מאוד מדויק, ומהצד השני, אני גם, נגיד, עושה מדיטציה, מתעסק עכשיו בלהיות ברגע הנוכח, לא בהכרח במשהו מדויק, לא להתרכז בפרט הקטן, בדיוק, להיות בדיוק בקשר. בדיוק לשם ביקשתי להתכנס בעצם עם, עם הדברים שהנחתי כאן, עם קיוטו ועם המסורת ועם הסבלנות ועם קוצר הרוח של הנהג. המדען צריך ים סבלנות. בשביל להיות מדען טוב, אם אתה מדען קצר רוח, אתה לא יכול להיות מדען טוב. איך תוכל להיות מדען טוב אם אתה קצר רוח? אם אתה צריך תוצאות כאן ועכשיו, כן? מה זה תוצאות כאן ועכשיו? תוצאות, כמה זמן שהתוצאות יקחו. זה לא כמה זמן שאתה רוצה שזה יקרה, זה כמה זמן שזה רוצה לקרות. ולא יודע מה, אתה, מה נעשה? נרצה להגיע מהר יותר לקצה השני של הגלקסיה, זה יעזור לנו. בעצם מדען הוא מתבונן, הוא אדם שמתעסק בלהתבונן בתופעות. הוא לא קובע אותן. היוונים הקדמונים אמרו בעצם שאתה צריך בשביל להתחיל לעשות בכלל ניסוי מדעי, אתה צריך להניח בצד כל ידיעה. אתה צריך להשות את השיפוטים שלך. אתה צריך לבוא לא יודע. כן. לבוא לא יודע זה גם לבוא סבלני. וזה אומר לבוא פתוח ולראות מה אתה מגלה. אתה לא יכול, אם אתה בא ואתה אומר, אוקיי, אני נותן לנו 10 שניות לגלות עכשיו משהו, זה לא לבוא לא יודע, זה לבוא יודע שאתה צריך תוך 10 שניות תוצאה. כן? ואתה יכול להוסיף לזה, את זה שבשביל לקיים ניסוי מדעי אני צריך להשות את התגובות שלי גם. להשאות תגובה
עם האנתרופולוג, או הזואולוג, או הכימאי, מתערב בניסוי שהוא עושה, בעודו עושה את הניסוי, אז הוא משבש את הניסוי. אם אני דוחף את האצבעות שלי בתוך צלחת פטרי, שבה אני רוצה לראות מה קצב הגדילה של חיידק מסוג כלשהו, אז אני משבש את הניסוי. האצבעות שלי נכנסו עכשיו עם חיידקים חדשים, וזה משנה את קצב ההתרבות, גם של אלה החדשים וגם של אלה הישנים. זה לא ניסוי, זה ניסוי שלכלכתי את הניסוי. אז בשביל שניסוי יתרחש, אני צריך לשבת בסבלנות ולקיים שני תנאים יסודיים. אחד זה השעיית השיפוט, לא לדעת כלום, והשני זה השעיית התגובה, לא להתערב בניסוי. אלה שני התנאים למדיטציה. היית אומר שאפשר אולי להתייחס אליהם בתור גם שני תנאים, שדווקא לי זה עושה היגיון משום מה שהם שני תנאים מאוד משמעותיים לכתיבה, לשירה, נגינה. נכון. אז האם אתה חושב ש... אני אשאל את זה ממש נקי. האם משוררים, במיוחד בתקופות יותר קדומות, כי היום השירה היא קצת מאוד שונה, אז הם ניגשים ניגשים בעצם ממש בגישה הזאת של אני לא יודע מה יהיה, שאני לא קובע לי עכשיו את הזמן הזה? כל משורר, אני חושב, הוא מאוד אחר ממשוררים אחרים. זה עניין מאוד אישי. אני יכול להגיד לך שאני מאוד אוהב משוררים, יוצא לי לשוחח עם הרבה משוררים, ואני יכול למצוא קורלציה בין שירה שאני אוהב במיוחד לבין באמת הנכונות להשתהות. הבאתם כאן ספרים, אני רואה, יש כאן שלושה ספרים של דן דאור המופלא, ואני מאוד מתגעגע אליו. גם אני. מה הקשר שלך אליו אגב? עבדתי איתו, הייתה לו הוצאה לאור בשם חרגול, וכי מתרגם עבור חרגול, ומאוד אהבנו לשוחח גם על שירה סינית ועל כל מיני נושאים. הוא תמיד היה צוחק עליי שאני צריך להתקדם לדברים מודרניים יותר, תמיד הייתי מביא לו הצעות תרגום לדברים עתיקים. אמר לי, מה אתה עתיקים? כל הדברים העתיקים האלה, הייתי מציע לתרגם את ג'ק קרואק. מה ג'ק קרואק? זה בשנות ה-50, תביא לי דברים מודרניים, תביא לי דברים שאף אחד לא מכיר וזה וזה. מצד שני, לצד זה שהוא היה רודה בי על זה שאני מביא לו דברים לא מספיק חדשים, הוא מאוד אהב לדבר. אחרי שהוא היה רודה בי, היינו יושבים ומדברים שעה על קרואק, וזה הייתה אחלה שיחה, וזה איש נפלא. מה זה שאתה מתגעגע אליו? מה הקשר שלך איתו? כי החיבור בין מה שאני קורא בספרים שלו, הוא מצליח להביא את עצמו, לפחות יש לו גם ספרים שהם לא שירים, יש לו גם ספר נגיד על משלים, שעוד לא הצלחתי להשיג, לא מוצאים את זה כבר, אבל ספרים של תרגום נגיד, חיפוש השמחה, משהו כזה, אושר, זה יחסית חדש, כאילו בתקופה שלו, שהוא הוציא את זה מאוחר יותר. כן, כרגע הוא פחות מוציא ספרים. כן. שהוא עוד היה יכול. כן. וגם של בנמי שפרשטיין, נראה לי. שרפשטיין? כן. כן. אז יש לו ספרים, נגיד תרבות סין. אם כבר אנחנו מקשרים את זה לחלק גדול בתרבות של סין וגם של יפן, הכיבוד, אז נגיד, למה שזה ככה? זה נגיד משהו בתרבות שלהם מושרש לכבד את המבוגרים, ההיררכיה. כן. קונפוציוס מסביר על זה המון, מדבר על זה המון, אז אצלנו קצת פחות. כי נכון, יש על זה דיבר אחד, אבל... אבל חשוב. חשוב. כן. זה דיבר, בכל זאת. כנראה בגלל שאין על זה מספיק מיקוד, אז... ואני יודע מה, אין להורים זכות להרוג את הילדים שלהם, לפחות כמו פעם בסין, על זה שלא מכבדים את ההורים שלהם, אז... זה התוצאות כנראה. אני חושב שיש משהו, אנחנו חיים בעידן מאוד מפרק. אנחנו מאוד אוהבים בעידן שלנו לפרק דברים. אנשים קוראים לזה העידן של הדקונסטרוקציה. ממש, עידן של דקונסטרוקציה, נכון. ואני חושב שבהרבה מקרים זה לשפוך את התינוק עם מי האמבט. יש המון ערך בפירוק. פירוק זה לא דבר חסר ערך. יש ערך לפרק דברים, יש ערך לבחון דברים מחדש, יש ערך להטיל ספק בדברים, אבל אני חושב שאתה מאוד צודק כשאתה מצביע על זה שאנחנו זורקים דברים מאוד מאוד טובים כשאנחנו חושבים שאין כלום במסורת. ויש הרבה במסורת. והדבר שאתה מביא של כיבוד אבות, זה משהו שהוא מאוד... זה לא רק כיבוד אבות, זה...
להבין מאיפה אתה בא, וזה מאוד עוזר להגיע לאן שאתה רוצה ללכת. ואם אתה לא מכבד את השורשים שלך, מאוד קשה אחר כך גם לנסוק השמיימה. זה... אני רואה את זה כדברים שהולכים מאוד מאוד ביחד. אני מוצא המון ב... אני חושב שהרבה מאוד מהפנייה שלי לאסיה היא משם, לתרבויות אסיאתיות. זה כי הדברים שראיתי במקומותינו כשהייתי ילד, שאליהם הייתי אמור להתחבר כמסורת שלי, פחות דיברו אליי. לא מצאתי שם את הקודים האתיים, הקודים הפואטיים, הבין אישיים, שרציתי לחיות לאורם, ומצאתי אותם בתרבויות אחרות. לא בתרבות אחת ספציפית כלשהי, אבל כן אני מרגיש שהמגע שזכיתי בו לאורך חיי עם תרבויות רבות עוזר לי לרקום איזשהו אריג של קשר עם המסורת של האנושות בצורה שיותר יותר מתחברת לי. אני אוסף ערכים מסין העתיקה, מישראל המודרנית, מיפן, מקיוטו בת זמננו ומקיוטו שלפני 1,000 שנה, ועוד מלא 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 מקומות אחרים, מהודו שלפני 4,000 שנה, ומכל מקום. ואני רוקם מזה חיים עם ערך, ואפילו ברמה של ללמוד שפות. אני כל הזמן רוצה ללמוד עוד שפות. בדיוק התחלנו לחפש מקום, כשנהיה בקיוטו, ללמוד עוד ועוד ועוד ועוד, ויותר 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 לעומק. גם להעמיק את הסינית שלי, גם ללמוד יפנית. אנחנו רוצים רק להמשיך ללמוד עוד ועוד. זה לא מספיק לי אף פעם, השפות שאני יודע. כי כל שפה היא לא רק מילים אחרות כדי לתאר את המציאות, זה פרספקטיבות לגמרי לגמרי אחרות על דברים. זה האמת, זה מזכיר לי דוגמה, אני למדתי בבית ספר ערבית. עכשיו, בערבית יש את המילה בית, כאילו בית. עכשיו, המילה היא לא באמת פירוש בבית, הפירוש שלה זה אוהל. בסופו של דבר, השפה הגיעה מהעם נווד. העם לא ישב במקום קבוע, העם היה נווד, זז ממקום למקום. כן. אז זה בעצם מראה את החשיבה שהיא ממש שונה כשאני מדבר ערבית, עברית או אנגלית. וזה מאוד נחמד, כי זה בעצם יכול לראות לנו שכל הגוונים האלה שיש לנו בעולם, אפשר לקשר אותם בסופו של דבר לאותו מכלול ענק כזה שהוא האנושות. נכון. שזה ממש כמו הריג שאתה דיברת עליו גם בתחילת הפודקאסט של נגד הריג של שיחה. כל הנושאים שעלו פה מתחברים ביחד לאיזו שיחה כלשהי. נכון. מתחבר גם עם השיר שבחרתם. כן, אנחנו עכשיו, אנחנו כבר לקראת הסיום, והיינו רוצים לסכם, גם זה מאוד נחמד לדעתנו למאזינים, שתוכל בבקשה להקריא שיר, כן. ולתת לנו ניתוח קצר שלו, להגיד את הדעות שלך עליו. אז השיר הולך ככה. אולי להקדים ולומר שזה שיר שלא יודעים מי המחבר שלו. אוקיי. זה שיר שהוא נקרא UFO, הסגנון נקרא UFO. UFO זה משרד המנגינות. זה... היו אוספים בסין, היה משרד שהיה אמון על לאסוף שירים, שירי עם כאלה. כדי שלא יעלמו, כדי לשמר את המסורת. מה ארכיון. כן, אם חקלאים שרים שירים בשדה, ויש ערך, משרד המנגינות מוצא ערך בשיר, אז אוספים את השיר הזה לארכיון, והוא נשאר. נורא יפה. עם פרטים? כאילו זה שירים אנונימיים או... זה שיר אנונימי, כן. לא יודעים מי חיבר אותו. יכול להיות שמי שחיבר אותו, מן הסתם יכול להיות שמי שחיבר אותו, אולי סתם באמת חקלאי שעמד בשדה, גם לפי השיר עצמו. אין לדעת, זה חלק מהיופי של השיר. אז כזה, יכול גם לתת פרספקטיבה מאוד שונה לשיר, אבל קודם כל נשמח שתקריא אותו. בטח. שלובים הבוקר, שמש, גשם, מן האדמה עולה ניחוח.
בוץ, בא בכפות רגליים. מולדתי רחק מעבר לקצווי שמיים. ואני זר, אורח בארצות נחר. ליבי חייב לשמוח. אני אקרא שוב ברשותכם? כן. שלובים הבוקר, שמש, גשם. מן האדמה עולה ניחוח. בוץ בא בכפות רגליים. מולדתי הרחק מעבר לקצווי שמיים. ואני זר, אורח בארצות נחר. ליבי חייב לשמוח. תרצו אולי להתחיל לתת לנו פרספקטיבה שלך לגבי השיר? כן, זה נושא שחוזר בהרבה שירים סינים. שירים סינים, בוודאי שירים סינים של תקופת טאנג, אבל לא רק, רוויים בנוסטלגיה. נוסטלגיה במובן המילולי של המילה, של כאב המרחק. שיש פה, מספר לך מישהו שהוא רחוק מביתו, והוא נמצא בארצות נחר, הוא לא במקום שלו, הוא אומר לך שהוא זר. הוא אומר לך, כשאתה נמצא במודוס המנטלי הזה, הוא עושה לך בילדאפ כל השיר. בוא נראה ממש תמונה כזאת. ממש. ואז הוא נותן לנו מעין פואנטה, ממש ככה. מאוד מפתיעה פתאום. כן. אני לא יודע מה איתך, אני כשפגשתי... תמונה מאוד פסטורלית, ממש תמונה של מקום המחיה שלך. אולי לזה חקלאי שבשדה שלו. אני חשבתי על איש צבא. איש צבא, האמת שזה יכול להיות מאוד מעניין. אני חשבתי שזה... למה דווקא איש צבא, אגב? כי הרבה פעמים, אם היית איש צבא בסין, היית נשלח למרחקים, היית נשלח לשנים הרחק מהמשפחה שלך, והיית מסתובב לך באיזה ארץ זרה שהיא לא שלך, במשימה, כן? ועכשיו המלך צריך אותך כאן, הקיסר שולח אותך לאיפה שצריך אותך, ואתה שנים לא רואה את הבית. יש המון המון שירה כזאת של חייל שכותב לאהובתו שיר, והיא תראה את השיר הזה רק בעוד שנים. אם היא תראה. אם היא תראה, בדיוק, אם היא יחזור הביתה בכלל. והיא שכותבת לאהובה שלא נמצא איתה, שהלך לשנים. ככה זה היה פעם. פעם לא היו עושים רבוש, חמשוש. עד לא מזמן גם. כן. עד שנות ה-70-80 עדיין, בכלל תקופות של מלחמה, היה דברים כאלה. יש, בצבא הרוסי לדעתי זה עדיין ככה, בצבא הרוסי לפעמים אתה לא תראה את המשפחה שלך שנים. אם אני לא טועה, אני יכול להיות שאני טועה ומטעה עכשיו, נדמה לי שיש פונקציות בצבא הרוסי שאתה לא תראה את הבית. נגיד, באופן אישי, אני בן 18, לפני גיוס דברים כאלה, יש לי חברים ש... כנראה מאוד, שאני לא אראה אותם עכשיו שנה, שנתיים, הם הולכים להתגייס ליחידות מיוחדות, שאני אולי אפילו לא יודע מה הן. ופשוט לא יהיו בבית, פשוט ייעלמו לכמה שנים ויחזור. זה מאוד מעניין לראות פתאום ניתוק כזה מהסביבה שלך, כמו שיש בשיר, והרצון לחזור. ולצד זה, אבל גם הרצון להיות שמח איפה שהוא נמצא עכשיו, שזה דבר, זה הדבר שהוא עבורי הטוויסט בעלילה בשיר הזה. הוא חייב להיות שמח. חייב להיות שמח. השאלה, אבל למה הוא חייב להיות שמח? מה בשבילך? למה בשבילך? אז באופן אישי... אני לא יכול, אני לא הייתי יכול לחיות את החיים שלי במחשבה רק על געגוע, רק על, נגיד, כמיהה עצובה למשהו. גם אם אני רוצה לחזור לאנשהו, אז אני צריך לחשוב על זה בצורה של אני אעבוד כדי שזה יקרה. אם אני רק יהיה עצוב, הלך עליי. אני לא פשוט אהיה פה וזהו, אז אני אתאבד, מה אני אעשה? כן, בדיוק. אולי אם אני אקח את זה לכיוון של החייל מחוץ לארץ של הסין, אז נניח שהוא ציפה להגן על המולדת שלו, גם אם הוא היה חייבו אותו ל... אבל הוא ציפה לזה, והוא רצה להיות באותו מעמד, להיות שמח, ועכשיו הוא מתגעגע למולדת, הוא רוצה לחזור. אז במקום להרוס את החוויה, אני צריך להיות שמח, אחרת מה אני אהיה עצוב, כן. עכשיו, שימו לב, שנגיד המילה הראשונה שהשתמשתם, הייתה לנתח את השיר, שנשמח אם תוכל לנתח את השיר, אבל מה שאנחנו עושים פה הוא לא לנתח את השיר, מה שאנחנו עושים כאן, אם אתם שמים לב, הוא להשלים את השיר. אנחנו משתתפים בו. כן, העמימות מאפשרת לנו להיות משתתפים. אנחנו יושבים פה שלושתנו עכשיו, ומנחשים מה זה השיר הזה. זה הופך אותנו לשותפים ביצירה של השיר הזה, בערך 1400, 1300, 1400 שנה אחרי שנכתב השיר הזה, אנחנו יושבים כאן, ואנחנו ממשיכים את השיר, אנחנו ממשיכים לכתוב את השיר הזה.
שזה נורא יפה. אז הנה, קיבלת תשובה חיה למה, מה הערך בעמימות? נגיד, ערך שלה יכול להיות ש-1400 שנה אחר כך מישהו עדיין ממשיך לכתוב את השיר הזה, שזה נורא יפה. כן. כנראה שאם בכל זאת זה מתקופת הטנג, אז המשורר הוא מסין, לפחות ב... כן. אני חושב שזה דווקא גורם לחשוב על... אני לא זוכר בעל פה את התקופות שבהם היו גלי הגירה לסין, יפן, קוריאה. עכשיו, אני... תקן אותי אם אני טועה, אם בתקופת הטנג היו גלי הגירה כאלה? אני ממש לא בקיא בהיסטוריה. כי זה מזכיר לי כמו אדם שמאגר לארץ כלשהי. כן. במיוחד אדם שלא מכיר את התרבות. פשוט מגיע, ועכשיו הוא נמצא בארץ זרה, הוא עובד שם, והוא לא, אבל הוא לא מכיר את, את המקום. זה דווקא מהשורה הראשונה שכתוב הבוקר שמש וגשם. עכשיו, מזכיר לי את העונות באסיה. יש את העונה החמה, את העונה הגשומה, כאילו, וכביכול החורף. כן. אז זה ממש מתאר את ה... כאילו, הוא לא מבין מה הולך. את הסביבה מוזרה כזאת. כאילו, יש גם וגם וגם. זה יכול להיות, אף שאני חשב, כשאני פוגש שלובים הבוקר, שמש, גשם, אני חושב על עונת המונסון, שזה, ככה נראים הדברים בעונת המונסון. במונסון יש גשם כל יום, ושמש כל יום, וזה, האינטראקציה ביניהם היא נורא מעניינת, והיא מאוד חלק מהקיץ האסיאתי. הקיץ האסיאתי הוא, נגיד עכשיו ביפן, כשהיינו, היה שמש וגשם ביחד, וזה זה משהו שהוא מאוד מוכר לאסיאתי. אבל זה היופי שאנחנו לא יכולים לדעת. אין את שמו של המשורר, כן? אז כאן יש עוד יותר עמימות, כי זה UFO, כי זה משרד המנגינות, זה שיר שנאסף, ואנחנו לא יודעים מאיפה. אז אתה לא יודע מי זה. אם אנחנו יודעים שזה משורר, שאנחנו יודעים שהיה גם חוץ מזה שר, הוא היה גנרל, ואנחנו יודעים בשנים שהוא כתב את השיר הזה, איפה הוא היה, ואנחנו יודעים את היסטוריית חיה, ואנחנו יודעים שבזמן הזה הוא לא היה עם אשתו, אז אנחנו יודעים מה זה השיר הזה, הרבה יותר טוב, הרבה יותר בקלות. מבינים, אבל פה אין לנו מושג, אנחנו חייבים לנחש. כן. הייתה לי שאלה לגבי, כן. הוא קורא לסין מולדת, והאדמה פשוט המקום שהוא נמצא בו עכשיו. אבל הוא מכנה גם אותה... קצבי שמיים. מה כן, זה חלוקה שאני באופן שלא הבנתי לו כל כך. מה מאפיין את סין שככה הוא מכנה אותה? קודם כל, כשהוא אומר מולדתי, אני בספק רב, הוא מתכוון לסין. אם הוא נמצא בסין, כנראה שזה לא סין. הוא מתכוון בדרך כלל לאזור מאוד מאוד מסוים. סין היא יבשת שלמה. כשסיני אומר ארצי מולדתי ככה, כמו שהוא אומר בשיר הזה, והוא אומר לך, מולדתי הרחק מעבר לקצבי שמיים, הוא יכול להיות בסין באותו זמן. אבל המחוז שבו הוא נולד יכול להיות מרוחק עולם מאיפה שהוא נמצא. תחשוב לרגע על הרוחב של סין. כן? והמרחקים, המרחקים הם לא ימי רכיבה על סוס. מקצה לקצה, סין, זה שנים. כן? אתה רוצה ללכת ברגל מקצה אחד של סין לקצה השני, זה לא חוצה ישראל. זה... אתה רוצה לעשות גוגל בזמן שאנחנו בפודקאסט, לראות כמה זמן לוקח לעשות את סין ברגל. אני באמת אעשה עכשיו גוגל. זה מרחקים בלתי נתפסים, אז אתה יכול להיות עדיין בתוך סין ולהיות בגלות. זה... כי אתה לא בארץ המולדת שלך, כי אתה לא בעיר מולדתך, אתה לא במחוז מולדתך וכן הלאה. אז... כשכותבים בשירה הסינית, מולדתי נמצאת הרחק מעבר לקצבי שמיים, הוא יכול להיות בתוך סין כשהוא אומר את זה. יש לו גם את הסוג של דימוי הזה, בוץ בא בחפות רגליי. כן. אולי זה יכול לתת לנו רקע באמת על הבן אדם. בסופו של דבר, אדם נגיד שהוא חי טוב, פחות... בא פיזית בוץ בכפות של הרגליים שלו, הוא לא עומד יחף בשדה. מעניין מה שאתה אומר, בחיים לא הייתי חושב על זה ככה. קודם כל אני לא רואה את זה כדימוי, אני רואה את זה... נראה לי משהו מתאר מצב אמיתי, כן, זה קונקרטי. מתאר מצב אמיתי מאוד, הוא דורך בבוץ והוא מריח
את הריח שעולה כי ירד גשם ויש שמש והבוץ מתחמם ואפשר להריח את העדים, זה כאילו זה אירוטי לי מאוד, כל הסיטואציה הזאת, אפשר לגעת בהכל פה, אפשר... וגם יש ריח של גשם. ממש, זה, אתה, אתה יכול כמעט להריח את זה מרוב שזה מפורש. ו... אז הוא, הוא מלא חיות עבורי, וכשאני חושב על זה, על החיות הזאת, לא הייתי חושב על, על מעמד או על משהו כזה, על כמה כסף יש לו, כמה מסכן הוא, או דברים כאלה, אלא על כמה הוא מחובר. הוא נמצא ברגע, הוא מתאר את הרגע, הוא נותן לך, אני עכשיו עומד, יש פה שמש וגשם, לא משנה אם אני הגעתי מהארמון של הקיסר, או שאני סתם עיקר בשדה באיזו ארץ רחוקה. ממש, זה מין... זה כמו שאני... לא יודע, אני ארים טלפון לאלה מיפן, והיא תגיד לי אשתי, ואני... נגיד לי, מומי, אתה מתגעגע אליי? ואני אגיד לה... כן, מאוד, אבל אני כל כך נהנה פה, מומי, אל תכנסי אליי, אבל אני ממש נהנה פה, כי כאילו, אפילו שאת לא פה, וואי, את לא מאמינה, דרכתי בבוץ היום, והרחתי את הריח שעלה, כי ירד גשם קודם. וואי, כאילו, אני לא יכול לא לסמוך בזה. אני חושב שזה מזכיר לי חווה שהייתה לי אתמול בלילה. אני עובד בבית קפה, אתמול עשיתי סגירה, שזה לעבוד עד ממש מאוחר. כן. עכשיו, באו לסוף אותי אח שלי, והוא אחרי זה, נגיד חצי שעה שלה הצעתי, הוא נכנס, התחיל לעזור לנו גם לסדר. אני חושב שזה היה ממש מצחיק, איך אני לא רציתי ללכת. אני ממש כיף להיות שם משאר עובדים ולסדר, ו... נגיד, אתה יודע, אתה בית קפה מאפייה, אז גם יש לך ממש ניחוחות, יש לך את הרחות. אתה חוזר כולך מריח מבריושים. איזה כיף. אז זה לדעתי ממש דומה. איזה כיף, כן, בדיוק. עכשיו דמיין שאתה שם בשליחות הקיסר בארצות נחר, והריח של הבריוש והזה, ואתה אומר, כן, אני מתגעגע הביתה, אבל בוא נה, הריח הזה של הבריוש. זה כאילו מזכיר לעצמו שמותר לו, לשמוח, אף שהוא היה רוצה להיות בבית, ואף שהוא מתגעגע וכל זה, זה נשמע כאילו הוא נותן לעצמו רישיון לשמוח, אפילו אומר, אני חייב לשמוח, קשה לי נורא פה, אני מתגעגע נורא, אני רחוק נורא מהבית, אני חייב לעצמי את זה. גם מאוד יכול לעזור לאנשים היום, כי היום מאוד נהוג ש... גם אתה לא עומד בכללים מסוימים, בגלל כל הפירוק שמפרקים כללים, וקצת יש אולי מעין חופש, השלילה כזאת של חופש. לא נהוג לבטא את עצמך באמת בצורה הנכונה, נהוג לבטא את עצמך בצורה שהיא... שצורה נקרא לזה אולי מעניינת. מאוד אנשים רוצים לתפוס את הספוטלייט הזה. עכשיו, אדם ש... סתם אדם חי, הוא רוצה לשמוח עם החיים שלו. הוא לא בהכרח רוצה עכשיו שבואו כולם תסתכלו עליי שאני שמח. דוגמה, כל הרשתות החברתיות שמעלים את התמונות של אני בים. אז כן, אתה שמח, אבל בוא תשמח רגע ברגע, בוא פחות... תהיה עם הרגע. גם אם אתה רוצה לשתף את זה, זה בכיף, אבל תהיה עם הרגע במקום לערוך את הרגע ולהכין את הרגע בשביל לשתף אותו. נכון, צרה גדולה. כאילו כל המהות של הצילום זה השיתוף, ולא נגיד להיות ברגע ושיהיה לך אותו לעתיד. שתגדל, שתזקן, ותוכל לראות את זה, להיזכר בימים האלה. זה יכול לעזור להרבה בני נוער אם יאזינו במקרה לפודקאסט שלנו. אני מקווה מאוד שכן. והאמת שהיינו רוצים גם, מפאת הזמן רוצים גם לחתום איתך. יש לך אולי איזה משהו שהיית רוצה לומר למאזינים? או לומר לנו. או לומר לנו. כן, האמת שכן. בהמשך לשיחתנו, תלמדו עוד שפות. תלמדו ערבית כדי שנכיר את השכנים שלנו, תלמדו עוד שפות, לא רק במובן של ללמוד סינית, ללמוד יפנית, ללמוד סנסקריט, ללמוד גרמנית, אלא אני חושב ששווה ללמוד ולהתחדש כל הזמן בחוכמה שיש לתרבויות אחרות, תרבויות אחרות בתוכנו, תרבויות אחרות לידינו, תרבויות אחרות רחוקות מאיתנו, ואני חושב שיש רק מה להרוויח מללמוד מזרויות.
ואנחנו, אנחנו בני אדם, אני מתכוון, הרבה פעמים נורא מפחדים ממה שזר ולא מוכר. וככל שאתה יותר מתקרב למה שזר ולא מוכר, אתה פחות מפחד. אז אולי זו הברכה הכי טובה לסיום. אז אנחנו רוצים להודות לך, ובאמת תודה רבה שהסכמת לדבר איתנו. תודה רבה לכם. זה ממש כיף. גם לי. לפני שניפרד, אני רוצה גם להודות לבית אריאלה, שנתנו לנו להקליט אצלם, במיוחד לעודד בג'יב, על העזרה הלוגיסטית והטכנית שלו. ותודה על הליווי גם בתהליך לקרן יחזקאל ודוקטור עידו לויט ושם לנקרי, בתוכנית רוגובין באוניברסיטת תל אביב לנוער. תודה רבה, יובל. תודה רבה.